מה העניינים? אייפון 13 מקס. מה אתם אומרים, שנפתח את זה? אנבוקסינג. יש פה איזה משהו שעושים ככה. עושים ככה. וואו, המכשיר הזה יפה. ביקורת אחר כך, קודם המכשיר. עכשיו אנחנו נפתח את הדבר הזה. מה עוד יש בקופסה רגע? בואו נראה. יש פה את זה. כמובן, כבל הטענה. כמובן, ללא מטען, משום מה, לא אוהבים לספק את זה יותר. משחרר סים. לוגו של אפל. באמת שהוא מרגיש כבד משקל. 240 גרם, זה הרבה. רואים את האובי של הדבר הזה? איזה אובי. הוא מרגיש כזה בעל הבית. הלו, הלו. קודם כל הצבע הזה מאוד יפה, כחול הזה. זה מתחיל ב-128 ג'יגה, וזה מגיע עד טרה. תצוגה 6.7 אינץ', קצב רענון מ-10 עד 120, הוא מחליט מתי זה 10 ומתי זה 120. מעבד ביוני 15A, מעבד 6 ליבות, 2 ליבות ביצועים ו-4 ליבות יעילות. יש לו גם מעבד חדש של 5 ליבות, 6 ג'יגה בייט. אין שינויים גדולים במצלמה, יש לו גוון HDR אמיתי, 12 מגה פיקסל עם צמצם F2, יש לו מצבים קולנועיים, מצבים לא קולנועיים. מבחינת המצלמות האחרות זה הכל חיישנים חדשים. למעשה הם אמורים להיות מאוד מרשימים. שמתי לב שזה מרגיש גם מאוד כבד בגלל החיישנים האלה. יש להם טלפוטו, צמצם 2.8, 12 מגה פיקסל. אפשר לצלם ב-RAW. זה חשוב מאוד למי שעורך בפוטושופ. יש לזה מצבי מקרו. אז ברגע שהם מתקרבים, זה אופן אוטומטי עובר למקרו. עוד שעתיים וחצי של זמן סוללה, לא בא ברגל. רמקולים סטריאו, שני רמקולים בחלק התחתון. ה-5G הזה, זה נחמד, רק שאין את זה כמעט בשום מקום. אני אומר שכדאי לקנות את זה, כי זה אייפון. ועם אייפון לא מתווכחים. אייפון זה אייפון, וקונים אותו, וזהו. אייפון 13 פרו מקס, ריולייטור, וואליגייטור.